טוב, אז קודם כל אני רוצה שנסכם לנו את תחומי ההגדרה. בעצם כשאני מדבר על חדווה, שזה אומר נגזרות ואינטגרלים, אז הדבר הראשון שאני פוגש זה תחום ההגדרה. תחום ההגדרה חייב להיות מבוצע בצורה מאוד מאוד נכונה. איזה תחום ההגדרה יש לנו? אז יש לנו תחום הגדרה ראשוני שנקרא מכנה. יש לנו ביטוי במכנה. זה מונה וזה איזשהו ביטוי שנמצא במכנה, ואתה יודע מה אנחנו דורשים. אנחנו דורשים שהביטוי במכנה יהיה שונה מאפס. הדבר הזה גם ייתן לנו בסוף אסימפטוטה אנכית. אני מדגיש אנכית. אוקיי? תחום ההגדרה קשור לאסימפטוטה אנכית. הלאה. שתיים. יש לנו ביטוי עם שורש. אנחנו דורשים שהביטוי יהיה גדול שווה מאפס. הדבר הזה, בגלל השווה, אני מדגיש, בגלל השווה, לא ייתן אסימפטוטה אנכית, לא נותן אנכית, נותן קצה שמותר לעלות עליו. תכף ניתן דוגמה לכל דבר. נותן קצה שמותר לעלות עליו. אוקיי? הדבר הבא שלנו הוא למעשה אותו בין שילוב של 1 ו-2 ביחד, מספר 3. אתה כמובן יכול להשתתף ולתת לי את הדברים. יש מונה ויש ביטוי תחת שורש במכנה. אז הפעם אני דורש שהביטוי רק יהיה גדול מאפס. לא גדול שווה. כן, בגלל... לא גדול, כן. בדיוק, ולכן אני כן מקבל אסימפטוטה אנכית בקצה. אסימפטוטה אנכית בקצה, אבל רק מצד אחד. פה אני מקבל אסימפטוטה אנכית משני הצדדים. וזה הבדיקות שתכף אנחנו הרי עושים. תכף אנחנו כמובן ניתן דוגמה לכל דבר. והשלב האחרון, זה כל הנושא של לן. לן של ביטוי מתנהג בדיוק כמו 3. לן של ביטוי מתנהג בדיוק כמו 3, אנחנו נדרוש מהביטוי להיות גדול מאפס, ולכן תהיה לנו אסימפטוטה אנכית בקצה רק מצד אחד. אז זה קודם כל שלושת, או הייתי אומר ארבעת, כי תלוי בשורש איך אתה מתייחס אליו, אלה הם ארבעת המצבים שלנו בבחינת הבגרות. אין לנו מצב נוסף, אלה הם המצבים שלנו. עכשיו אנחנו ניקח שלוש... סליחה? כמו שיש ביטוי ללן, אין ביטוי גם לאי? כן, אבל לאי אין לך כעיקרון תחום הגדרה. עכשיו אני בדיוק אראה לך שנייה כל מיני דברים, ואני מבין למה אתה שואל על אי, אבל קודם כל אתה צריך משהו להבין. אלה הם תחומי ההגדרה שלך. או יש לנו ביטוי במכנה, או יש לנו ביטוי תחת שורש, או יש לנו ביטוי תחת שורש ובמכנה, או שיש לנו לן של ביטוי. עכשיו אתה שואל שאלה טובה, אבל תסתכל שני איך אני עונה עליה, שים לב. אתה אומר, מה יקרה אם יהיה לי אי? אז בוא נראה שנייה. איפה יהיה לך אי? אז תסתכל. אם יהיה לך f של x שווה ל-e ב-x, אז התשובה היא כמובן כל x. אם יהיה לך f של x שווה ל-1 חלקי e ב-x, אתה תצטרך לדרוש מכנה, שים לב, אני אומר, אוקיי, יש לי ביטוי במכנה, מה אני דורש מביטוי במכנה? שהוא יהיה שונה מ-0. אז אני דורש מ-e ב-x להיות שונה מ-0, אבל e ב-x הוא תמיד שונה מ-0, ולכן זה עדיין מה? כל x. אם מצאתי שהביטוי E
הוא או אפס או קטן מ-0, שזה אסור להיות, אז מה אני כותב? רגע, רגע, סבלנות, הנה, אני נותן לך את כל הדוגמאות. אם יהיה לך נגיד e ב-x ועוד 3, אז אתה תדרוש e ב-x ועוד 3 שונה מ-0, וזה עדיין כל x. למה כל x? כי הרי... אתה לא מעביר אבל את ה-3 לצד, ואז יהיה מינוס 3? אין בעיה, שנייה אני אעשה את זה, אבל אני רוצה שאתה תזכור משהו על e ב-x. מה אני רוצה שאתה תזכור על e ב-x? אני רוצה שאתה תזכור ש-e ב-x הוא תמיד חיובי. לא משנה מה תציב ב-e הוא תמיד חיובי, אז אין בעיה, בוא נעביר אגף כמו שרצית, אבל e ב-x הוא תמיד שונה ממינוס 3. אז שוב פעם, מה תקבל? כל x, נכון? אוקיי. עכשיו, אתה צודק, יכול להיות לך מצב כזה, שים לב, 1 חלקי e ב-x פחות 3. אז אתה תדרוש e ב-x פחות 3 שונה מ-0, אתה תדרוש e ב-x שונה מ-3, בשביל לפתור את זה אתה צריך לכתוב x שונה מ-ln של 3, שזאת ההגדרה של הלוג. יש? וכמובן שמפה יש לך כבר אסימפטוטה, ואנחנו תכף נבדוק מה שנקרא ln 3 פלוס, ולאן 3 מינוס, עוד מעט אנחנו נעשה את הדברים האלה, אבל כרגע אני מדבר רק על תחום הגדרה. אז שים לב שנייה ששאלת אותי על E, אבל E כשלעצמו אין לו תחום הגדרה, כמובן, שאם הוא פתאום יופיע במכנה, אז אני אצטרך כמובן לתת את ההתייחסות הנכונה, אבל לא כ-E, כמכנה. האם אתה מבין אותי? עכשיו, סתכל על משהו חשוב. נגיד מאיזושהי סיבה אני לא יודע, לקחת את הדבר הזה e ב-x שונה ממינוס 3, והמשכת לפתור. המשכת לפתור וכתבת, אוקיי, x שונה מלן של מינוס 3. אז אתה תלך למחשבון ותכתוב לן מוד 1, לן של מינוס 3, והמחשבון יקלל אותך. הוא יגיד לך מס ארור. כשהוא אומר לך מס ארור, הוא מתכוון שתחום ההגדרה הוא כל x. כנ"ל פה למשל, נגיד אתה לא מיד אומר כל x, אתה אומר x שווה ln של 0. אוקיי, אתה הולך ועושה ln של 0, שים לב, ln של 0, ול-ln של 0, הוא אומר לך גם מס ארור. יש? כן. אבל אני מצפה ממך, אחרי שעשית כל כך הרבה דברים ב-E, שאתה יודע ש-E ב-X הוא תמיד חיובי. אז אם אני שואל אותך, אם אני שואל אותך מתי הוא שונה מ-0, הוא תמיד שונה מ-0. אם אני שואל אותך מתי הוא שונה ממספר שלילי, הוא תמיד שונה ממספר שלילי. יש? אם יש לי אבל E של X במונה ומספר רגיל במכנה. אין בעיה, בוא נסתכל, נבחן. בוא נעשה F של X שווה. e ב-x מינוס 2 חלקי x בריבוע ועוד 1. בוא ניתן עוד 1, e ב-x מינוס 3 חלקי x בריבוע פחות 1. אז מה אני דורש? אני דורש מ-x בריבוע ועוד 1 להיות שונה מ-0. אז אני דורש מ-x בריבוע להיות שונה ממינוס 1, אבל x בריבוע הוא תמיד שונה ממינוס 1. נכון? x בריבוע הוא תמיד שונה ממינוס 1, נכון? כי אי אפשר להוציא שורש למספר שלילי. פה אני אדרוש x בריבוע פחות 1 שונה מ-0, מוד 5-3, או x שונה מ-1, x שונה ממינוס 1. אחרי זה אנחנו נבדוק 1 פלוס 1 מינוס, מינוס 1 פלוס ומינוס 1 פלוס. מינוס, נכון? אתה איתי? אבל שים לב שאני בכל הדף הזה, בכל הדף הזה שאני כרגע מקטין אותו כדי שאתה תראה את הדבר, אני בכל הדף הזה השתמשתי במכנה שונה מאפס. אתה מסכים איתי? לגופו של העניין ולגופם של האיברים. אני לא יודע מה יושב לך במכנה, אבל אני יודע שאתה מתייחס למכנה כמכנה. מה אכפת לי מה יושב שם? תסתכל שוב פעם על התמונה שנמצאת פה. אלה הם תחומי ההגדרה שלך בבגרות. מכנה, יהא אשר יהא.
שורש יהא אשר יהא, ולן של ביטוי יהא הביטוי אשר יהא. האם אתה מבין אותי? כן. אוקיי, אני עושה סטופ ואני מתחיל הקלטה חדשה.